אחד מהמוראים הקדושים בגמרא, אוריין, קראו לו רב. שנבין רק מי זה רב. מי כתב את הזוהר הקדוש, אתם יודעים? לא רבי שמעון בר יוחאי. גם לא הבן שלו. רבי לזר אמר לאותו חכם שכתוב. מי זה החכם הזה? רבי אבא. רבי אבא כתב את הזוהר. רבי לזר אמר לרבי אבא מה לכתוב. ורבי שמעון אמר לבן שלו להעביר את הדברים. רבי אבא, יש אומרים שהוא רב. בגמרא כתוב רב. מי זה רב? זה רבי אבא בזוהר. אז רב זה כותב הזוהר הקדוש. רב מעיד על עצמו שמעולם הוא לא סך שיחת חולין. מעולם לא סך שיחת חולין. אז יש משהו אומר לי, אבל איך הוא דבר עם אשתו? אם אתה חושב שדבר עם אשתך זה לא מצווה, אז אתה בבעיה צדיק. מה אתה חושב? זה מה, זה עבירה? איך הוא דבר עם אשתו? זה לא, זה חולין. מעולם לא סך שיחת חולין. הוא לא דיבר על בית ירושלים כמה הם עשו. זה הוא לא דיבר. הוא לא דיבר, לא עניין אותו, רק תורה. מעולם לא הלך 400, זה 2 מטר, 2 מטרים, בלי התפילין שלו ובלי תורה. כל חייו הוא גורס תורה, תבין, אתה תופס אותו, הוא עושה ככה. רק תורה, זה אין להבין. מעולם לא הרים את עיניו מעל 2 מטרים. זאת אומרת, כל חייו הוא הלך ככה. ראש לכל האמוראים הוא היה. הוא היה יכול לחלוק על תנאים. זה בין... אין דבר כזה. רב בגמרא זה דבר שאי אפשר להבין. שימו לב מה קורה פה. רב, ענק, נכון? סיפרנו עליו עכשיו. תגידו לי, בבא סאלי אמרו, מספרים עליו שהזיז את זה, נכון? עם העננים וזה. רב יכול לעשות את זה? להזיז את העננים עם המקלות? או עם האצבע הוא יכול לעשות, נכון? זה רב. הוא יכול להוריד את השמיים לארץ אם הוא רוצה. הגמרא מספרת שרב הגיע למקום מסוים. ושם היה עוני גדול, לא ירד גשמים הרבה זמן. אין גשמים. בזמנם, הפרנסה, התבואה, כל זה, רק גשם. כל הפרנסה של האדם זה היה גשם. רב עלה, התחיל להתפלל. הוא מתפלל, רב, הענק, מתפלל לאלוקים, תוריד גשם, הגעתי למקום, תשמע, לא יורד גשמים. מתפלל, מתפלל, אין גשמים, יעני, אין. מתפלל, אין גשמים. טוב, מה קורה? היה שם איזה נער, איזה יהודי ככה, בין איזה 27, 8, אולי 30, ככה צעיר כזה. חמוד כזה, דרוויש. אמר לו, הרב, אולי אני אעלה שליח ציבור? יעני, הרב ירד ואני אעלה. רב הסתכל עליו ואמר לו, טוב מתוק שלי, בוא תעלה חמוד שלי, בוא תעלה, תפלל. כאילו, בינינו, אני לא ראיתי גשם. הוא לא אמר את זה, אבל... אמר לו, תעלה. הבחור שכזה עולה, אומרת הגמרא, אמר, משיב הרוח, אומרת הגמרא, את הזיקה. רוחות בכל ארץ ישראל. אחרי משיב הרוח, מה אומרים? חזק, מוריד הגשם. איך שאמר מוריד הגשם, אומרת הגמרא, את המיטרה. פאף, פאף, גשמים. רב, תפס את הראש. הלך לצעיר הזה, אמר לו, עצור, עצור את התפילה, עצור את התפילה, עצור את הכל כזה. בואי נע. אתה אליהו נביא, נכון? אמר לו, לא. נו מספיק, את רמה אותי. אתה אליהו נביא, לא. אמר לו, תספר לי מה מעשיך. תקשיבו טוב. אמר לו הרב, אני מלמד דרדקי. יודעים מה זה דרדקי? ילדים קטנים מתחת לגיל 5. תינוקות של בית רבן, ילדים קטנים. מה אני מלמד אותם? שמע, ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד. לא גמרות, לא הלכות, לא עיון, בית יוסף, לא כלום. שמע, ישראל. תורה ציווה לנו, משה, פסוקים של ילדים קטנים. אמר לו, מה זה קשור? בגלל זה ככה הגשם? אמר לו, תראה, יש לי 3 דברים שאני מחזיק בהם בכל הכוח, ואני לא עוזב אותם. אמר לו, תספר לי אותם. דבר ראשון. יש לי בכיתה 20-30 תלמידים קטנים. יש ילדים שהם בנים של אנשים עניים, ויש ילדים שהם בנים של עשירים. בדרך כלל, לאן הלב נמשך יותר? הילדים העשירים, בנים עשירים, אתה יודע, יכול לפנק אותך אחר כך קצת בכיס, שים לך משהו. אז הוא אמר לרב, אני לא עושה אפליות בין העניים לעשירים, אין דבר כזה. 2, לפעמים יש כל כך הרבה, יש ילדים שההורים שלהם כל כך עניים, שאין להם כסף לשלם לי אפילו. בדרך כלל, סתם מורה רגיל, קח את הדברים שלך ולך מפה. כאילו, שחרר אותה, לא יכול ללמוד פה יותר. אני לא עושה את זה. הוא ממשיך ללמוד אצלי. אפילו שהם לא משלמים לי, אני משאיר את הילדים. ודבר שלישי ואחרון. יש לי ילדים פה, אתה יודע, לא כולם חמודים. יש כאלה עושים בלגן. פושעים. זורקים עליי גירים. אני מסתובב, זורקים גירים. אז מה אני עושה?
אני יכול לתת להם שתי בעיטות להעיף אותם, לא מתאימים. יש לי פירה דה קברה, אמר לו. מה זה פירה דה קברה? יש לי בחוץ, ליד הבית, כמו אקווריום גדול של דגים. בזמנה, מה היה הצעצועים של הילדים? מה היה הלגו? מה היה המכונית על שלט? לא היה כמו היום. זה היה דגים, משחקים עם הדגים במים. אז כל פעם שהיה לי ילד שעושה פשע, עושה בלגן, אני רואה שלא בא לו ללמוד, עושה צרות, אני אומר לו, בוא צדיק, בוא איתי, בוא חמוד, בוא, בוא אתה. בוא איתי, אתה מקבל היום מהאקווריום דג, בוא. הפכה לך איזה דניס, איזה מוש, מה אתה רוצה? איזה לוקוס, מה אתה רוצה חמוד, בוא. אחרי שהוא בוחר, אני מפייס אותו, דבר איתו, בוא, איזה צדיק אתה, וואי, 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 וואי. בוא כנס לשיעור, בוא נשמה, בוא צדיק, בוא, בוא. בוא כנס, בוא, בוא. והוא נכנס לשיעור, ואז אני יושב איתו, אני אומר לו, תראה מה זה, זה צדיק אתה, יאללה, קטע, תראה מה זה. אתה יושב בשיעור, אפילו שאין לך כוחות, ואיזה צדיק אתה, וואי, אתה מתוק. איזה נחת אתה עושה לשם. זהו, זה מה שאני עושה, כבוד הרב. ואז רב הבין, שאם אדם מקיים את התפקיד שלו, במקום שלו, מה שהוא קיבל, הוא טנה בשמיים. הוא יכול להיות יותר גדול מטנה, מחיי מתים.